אהלן, שלום למי שנמצא באולם, לבודדים שהיה להם uh, ככה את העוז לרדת לאולם. <laughs> כבר התרגלנו לשבת במשרד ולפתוח זום, וכל אלה שיושבים איתנו uh, בזום. אז uh, בוקר טוב, ובאווירת הבוקר הזה, בוקרטון. Uh, כיף לי לפתוח בוקר בפעילות uh, שעוסקת בנושא של אקאטון, של נתונים, uh, בהחלט מרענן. המפגש הזה הוא חלק מתהליך שמובל על ידי סמנכ"ל לחדשנות, מושיק שנמצא פה, משאבי אנוש, מנהל מחשוב ומחלקת אירועים. התהליך כולו מורכב מסדרה של הרצאות בכנסים שאנחנו מפיקים ובהובלה של מושיק וכל החבורה שעובדת קשה מאוד לקראת האירוע הזה, ואנחנו כבר רואים פרסומים בקמפוס, וזה באמת מרשים ומרענן. ואירוע השיא הוא בעשירי לעיוני. אני רוצה ככה לתת כמה מילים על, ה... על התחושה שאני הולכת איתה סביב האירוע הזה, ואני חושבת שזה בא באמת בטיימינג מושלם. השנתיים האחרונות מתאפיינות בקצב שינויים שאני חושבת שלא אני, ויש לי כמה שנים, לא חוויתי מעולם זה באמת שנתיים מאוד דינמיות, שחשבנו שגמרנו את הקורונה, התחיל המבצע, אנחנו כל הזמן ב... לכו תדעו איזה הפתעות מצפות לנו ברקע. באמת שינויים מסחררים. ויש צורך שלנו, של כל אחד כפרט ושל האוניברסיטה, להתאים את עצמנו לעידן חדש, ויש פה גם צורך לעשות את זה מהר בכל הרבדים, ובטח אנחנו באוניברסיטה הפתוחה בתהליכי העבודה. מטרת התהליך הזה, שאקורד הסיום שלו יהיה האקתון, זה להביא אתכם, עובדי האופ, לעצור לרגע, לחשוב על מה השתנה לנו, מול אילו אתגרים אנחנו ניצבים, ומנגד לחשוב על רעיונות ופתרונות חדשים. באקתון הזה הכוונה היא להתמקד בתחום הדאטה. בעידן של היום מידע ונתונים זה הנפט החדש. לא בכדי החברות הגלובליות, צמאות לקבל את המידע שלנו, וככל שיש להם יותר, ככה ערך המנייה שלהם עולה. בתפיסה שלי ובתפקידי הקודם עסקתי הרבה מאוד בעולם הגלובלי, למעשה המעצמות החדשות זה החברות הגלובליות, הן ממש שולטות על סדר היום, והרבה מאוד נשען על הנתונים שאנחנו מייצרים. ואם אנחנו מתעסקים בחדשות ואקטואליה, אז בואו נסתכל על אירועי השבוע שעבר. מי שניצח את מבצע שומר החומות זה מערכת כיפת ברזל. ואיך נולדה מערכת כיפת ברזל? הייתה על שולחן השרטוטים עוד לפני מלחמת לבנון השנייה. רבים ממערכת הביטחון ואפילו מבקר המדינה יצאו כנגד המערכת הזאת. יש דוח מבקר המדינה שממש מקטרג על המערכת, על היוקר שלה, על הסיכוי שלה להצליח. ולמזלנו, היה בן אדם אחד שקוראים לו דוקטור דני גולד, שהאמין, דחף, הייתה לו את המנהיגות, והצליח לשכנע את מי שהיה בזמנו מנכ"ל משרד הביטחון ומשר, ומשר הביטחון, לאשר את המערכת, וכל השאר היסטוריה. תחשבו על מה היה קורה לנו בשבוע שעבר אילולא מערכת כיפת ברזל. כל, כל המערכה הייתה נראית אחרת, מדינת ישראל הייתה נראית אחרת, והכל בזכות מנהיגות ויכולת הובלה ושכנוע של בן אדם אחד. ומה שבאמת המפתח שלה, שלו להצלחה זה, זה הנחישות שלו ו... מה שתרם לזה זה ההנהלה שבסופו של דבר נרתמה יחד איתו ללכת ולפתח מערכת שהעלות שלה עלתה מיליון, מיליארדים וזה רק ללמד אותנו עד כמה חשיבה אחרת וכמה מנהיגות וכמה נחישות יכולה לשנות את פני ארגון או מדינה במקרה של כיפת ברזל. לא, אני בסדר תודה רבה. אז גם אצלנו באוניברסיטה הפתוחה, כל אחד עסוק בשגרה היומיומית שלו. אני בטוחה שלכל אחד ואחד, אלה שבאולם ואלה שיושבים בזום ורואים אותנו, יש המון המון רעיונות ומחשבות ורצונות לקדם את הארגון. ותמיד נוח להגיד, ואני כל הזמן שומעת את זה, שהאוניברסיטה הפתוחה זה משהו אחר. וכשיש הרבה אנשים שפוחדים לצאת עם רעיון לשינוי, אומרים, אה, ah, זה בטח לא יצליח. ניסינו בעבר, או מישהו ניסה בעבר וזה לא הצליח. יש בזה סיכונים. כאוניברסיטה פתוחה אנחנו לא מרשים לעצמנו לטעות אף פעם. והמנכ״ל בטח לא ייתן תקציב. כל מיני תירוצים. אז התפקיד שלנו כהנהלה ושלי, זה לקדם את האוניברסיטה. להביא אותנו להיות אוניברסיטה מצטיינת. ואי אפשר להגיע לשם בלי לחשוב, ליזום, ליצור וגם לטעות. אני חושבת שטעות זה גם חלק מלמידה. ואני יכולה לספר לכם על הרבה מאוד טעויות שאני עשיתי בדרך. אבל בסופו של יום, אם אתה לא עושה, אתה לא טועה. אז אני מבטיחה ברמה האישית לתת יד ליוזמות שיעלו, להשקיע באלה שיזכו. אתם צריכים, כולכם, לגלות בתהליך הזה חשיבה יצירתית, יוזמה, אומץ, מנהיגות. על מנת לשכנע שהרעיון שלכם הוא, הוא נכון לאופ. אז אם אתם מאמינים, אז בואו תהיו דק... דני גולד של האוניברסיטה הפתוחה, לכו עם הרעיונות עד הסוף, ואני שמחה להזמין את רמי ואייל רבין שיספרו לנו על איך מנצחים באקתון. זה שיעור על תובנות מהמסע המרתק שעברו באקתון של ישראל דיגיטלית, עכשיו גם שמעתי שזה היה בבניין IBM. מה עוד נדרש על מנת לזכות מלבד ידע, כישרון, על מחקר, כישרון מחקר, איסוף מידע ודבקות מהמטרה. אז תודה. אוקיי, okay, בוקר טוב לכולם. אני אפעיל את זה. לירון, אתה יכול לעזור לי בבקשה עם זה? בוקר טוב. אז איך מנצחים באקתון? כדי לענות על השאלה הזאת, בחרנו לספר את הסיפור שלנו. ההרצאה הזאת היא בכלל, בכלל, בכלל לא טכנית. היא בכוונת מכוון לא טכנית, כדי שכל אחד יוכל להתחבר לנושא וגם לפתרון, לפתרון שלנו. אז על מה נדבר? קצת עלינו ואיך אנחנו עובדים. איך בכלל התגלגלנו לתחרות הזאת של ישראל דיגיטלית? ומה הפתרון שהצענו לישראל דיגיטלית וכמה הוא מהפכני, מהפכני גם בראייה של שנתיים אחורה, שזה נצח במונחים שלנו. ובסוף, הכנו לכם טיפים חשובים שיכולים להגדיל את הסיכויים שלכם להצליח באקתון. בקיצור, הולך להיות כיף. אז בואו נתחיל. טיימינג is everything. כשנכנסנו לתחרות של ישראל דיגיטלית, נכנסנו אליה ממש ממש במקרה. ולא רק שזה היה במקרה, זה גם תפס אותנו בשלב ההתפתחות של ה-BI שהתאים לנו ממש בול. כדי שאכניס אתכם קצת ל-State of Mind שלנו, החלטתי לערוך לכם סקירה קצרה על אותם ימים. איפה בדיוק היינו לפני שנתיים, מה בדיוק עשינו? ובשביל שאני אוכל לעשות את זה, אני חייב להסביר לכם בשתי דקות מה זה BI. חשוב לי להגיד שמראש ש-BI זה לא רק דשבורדים, כן? בי-איי זו תפיסה שלמה, תפיסה שלמה ותהליך סדור מאוד, שחלקו בכלל לא טכנולוגי. הכנסתי כל התורה שלנו אה, לשקף אחד, מודל מקוצר בין ארבע שלבים, אנחנו תמיד עובדים ככה בכל עולם שאנחנו מפתחים, תמיד, תמיד, תמיד אנחנו מתחילים בבעיה. מהי הבעיה? מה השאלה העסקית? אנחנו בוחנים מה אנחנו רוצים לבדוק, מה אנחנו רוצים למדוד. ומשם אנחנו עוברים לשלב שאני קורא לו שלב אבן שושן, הגדרת מונחים. מונחים עסקיים למילון המונחים הארגוני שלנו. אבל לא סתם הגדרה, הגדרה חתומה, חד-חד ערכית, חד, פלומבה. כך שאם אני שואל מי זה סטודנט באוניברסיטה הפתוחה, כולם יודעים להגיד מי זה סטודנט, בלי פרשנויות. אה, האם זה כולל סטודנטים של השלמות לתואר שני, כן או לא, האם זה כולל קורסי הכנה, קורסי אנגלית B עד E. עברית שפה שנייה, האם אנחנו כוללים בכלל תלמידים ממעלה? האם אנחנו כוללים סטודנטים שבכלל לא רשומים לקורסים אבל יושבים בבית וכותבים עבודה סמינריונית? ברגע שיש לנו תשובה חד-חד ערכית לכל השאלות האלה, הארגון שלנו מדבר בשפה אחת, שפה אחידה. אז שני השלבים האלה הראשונים הם בכלל בכלל לא טכנולוגיים, אבל זה יתרון שהארגון מקבל ברגע שהוא מקים מערכת BI. <אז> והם מהותים בשבילנו, בשבילנו נוכל להתחיל לפתח. השלב הבא זה השלב המורכב ביותר. 70% מהעבודה שלנו נמצאים בשלב הזה של בניית מחסן נתונים ארגוני. כאן אנחנו בונים את הנתונים במחסן, מתחברים להרבה מקורות מידע, מכניסים את הגדרות מילון המונחים הארגוניים משלבים אחד עד שתיים השלבים האלה, מכינים חישובים מראש, זה תהליך מאוד מורכב טכנולוגית. אבל הוא גם דורש הכרה של תהליכים העסקיים שלנו באוניברסיטה, מאוד מורכב, אבל כשזה קיים, רק אז, רק אז אנחנו עובדים על ויזואליזציה, מה שנקרא דשבורדים, הוויזואליזציה שלנו מציפה נושאים נוספים, וחשוב להגיד שבטח את הנושאים הנוספים האלה גם נרצה לחקור, אז בעצם זה די מודל רפטטיבי, הוא חוזר על עצמו. כל אחד מארבעת השלבים האלה היא תורה וטכניקה משופשפת מאוד מאוד אצלנו. בצוות ה-BI. ולאורא אנחנו בונים את כל העולמות שלנו. בקיצור, אני יכול לשבת פה ולדבר איתכם שעות על זה, אבל למה אני מספר לכם את כל זה? אני רוצה לקחת אתכם אחורה בזמן, לפני שנתיים, דיקן הלימודים הקודם, פרופ' חיים סעדון, הקים את ועדת ההיגוי העיג... להוראה ולמידה וביקש מאיתנו להצטרף כגורם מקצועי. באותו זמן אנחנו היינו של... מאוד מאוד בשלים עם כל התהליך הזה, כי הקמנו הרבה מאוד עולמות גדולים, כמו עולמות ההרשמה, מקבלי תארים ותעודות, מועמדויות, ייעוץ, קבוצות לימוד, כך שהיה לנו מאוד מאוד נוח להתחיל לאפיין את העולם החדש. המנגנון שהצגנו קודם עם ארבעת השלבים היה מאוד מאוד משומן, וזה אה, מטרת הוועדה שקיבלנו אותה. הבניית תהליכים, מדדי הערכה, בחינתה ושיפורה המתמיד. המטרה הזאת הייתה כתובה על הקיר שלנו בחדרי הפיתוח, והיה לנו דיסוננס. השאלה העסקית ששאלו אותנו הייתה, מה זאת פשוטה? מה מצב ההוראה והלמידה באופ, אבל התשובה הייתה כל כך כל כך מורכבת. אז חיפשנו את כל מקורות המידע השונים, הלכנו על כל המקורות האפשריים, היה לנו לוח כזה, וכל פעם הוספנו ללוח עוד ועוד ועוד, ועוד מקורות. זה בדיוק צילומי הלוח. אז אתם יכולים לראות פה רק חלק ממקורות המידע של עולם הוראה ולמידה, שזה עולם, אחד מתוך העולמות שלנו. <עוד> <עוד> הוראה ולמידה, כמו שאתם יודעים, מתרחשת בהתקדמות הסטודנט לאורך הסמסטר, בהגשת מטלות, בעמידה וטמנז, בצפייה באתרי הקורסים, בהשתתפות בשידורים החיים, היא תלויה בסוג המבחן, האם זה מבחן בהערכה חלופית או מבחן במרכז בחינה, היא נמצאת בסקר ההוראה וכמובן קשורה לסגל ההוראה. והכי מעניין לראות את האינטגרציה בין כל המקורות האלה. מה הקשר בין הצלחה בבחינה לספרי הקורסים, כן? האם העובדה שקורס ברצפים מבטיחה שביעות רצון גבוהה יותר בסקר ההוראה, או האם החלפת חומר לימוד משפיעה על ההישגים, או אולי השגיאות רצון של הסטודנטים, האם סטודנט שנבחן בהערכה חלופית יצליח יותר מסטודנט שנבחן במרכז בחינה, בחינה רגילה, קלאסית? מה שאנחנו כן יודעים להגיד זה שסטודנט שלא נכנס לאתרים, לא משתתף בשידורים החיים, לא צופה בהקלטות, לא מגיש מטלות, הוא עלול לנשור, אנחנו יכולים לזהות את זה כבר בתחילת הסמסטר, להתערב ולמנוע את הנשירה. זה בדיוק מה שעשינו בישראל דיגיטלית, אתם תראו עוד מעט את היישום של זה. בקיצור, כל אחד מהמקורות שאתם רואים פה, ויש עוד הרבה, מספר סיפור, אבל החיבור שלהם ביחד, הקסם שעושה המערכת, בדיוק מאפשר לנו לה, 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 להפיק את התובנות החשובות האלה, וזה בדיוק השלם שגדול מסך חלקיו. בקיצור, בזמן שאנחנו מפתחים את כל העולם הזה, קיבלתי את האימייל הבא. הזמנה, הזמנה לתחרות עם אתגר אמיתי, אבל לא סתם אתגר, אתגר שממש מתכתב עם מה שאנחנו מפתחים בימים האלה, עולם הוראה ולמידה. בקיצור, האקתון של עשר שעות בתחום הדאטה שמתקיים ב-IBM. היומן שלי באותו זמן היה ממש עמוס בפיתוחים, באיתרציות פיתוח, ו... ודי דחיתי את הנושא. בסוף החלטתי להתייעץ. זה צילום אמיתי ממייל שכתבתי לזיו ולאורי ולברק. כתבתי להם, תקשיבו, קיבלתי את ההזמנה, זה מתחבר לי כמו כפפה ליד, הרי זה מה שאנחנו עושים בשנה האחרונה. והם ענו לי, שחוץ מזה שזה מגניב להשתתף בתחרות, לאוניברסיטה הפתוחה ולקמפוס יש חזון משותף, לקדם את ההשכלה בישראל, לקדם את החינוך בישראל, להנגיש את ההשכלה לכולם ולהעניק לכל סטודנט או תלמיד הזדמנות שווה ללמוד. ולכן, מאוד מאוד חשוב שתשתתף. ולכן החלטנו שאנחנו יכולים לשמוע עוד פרטים, ונרשמנו לכנס הכנה. נסענו ערב אחד למשרדים של ישראל דיגיטלית ברמת גן, בניין צ'מפיון, ראינו שם המון מתחרים ראויים, 76 אנשי דאטה, 14 צוותים שונים, נציגים של חברות ההייטק, קצינים ומפקדים מיחידות טכנולוגיות בצבא, נציגים מאוניברסיטאות אחרות, ושם פגשתי לראשונה את אייל, שמאז ועד היום הוא חבר טוב. אייל סיים את לימודי הדוקטורט שלו ויקבל בעשירי לתשיעי בעזרת השם את הדיפלומה אז קבלו את אייל רבין שיהיה בעוד שלושה חודשים דוקטור אייל רבין אהלן אז באמת לאיפה בעצם הגענו גם אני באמת לא ידעתי לאן אני מגיע הזמינו אותי ככה בגלל שיודעים שאני מתעסק במוקים וזה בעצם הדוקטורט שלי עסק ב... ניתוח של התנהגות לומדים במוקים, בעיקר אגב מוקים של האוניברסיטה הפתוחה ובעצם הגענו. עכשיו לאיפה בעצם, לאיפה בעצם הגענו? אז הגענו לקמפוס, מה זה קמפוס? קמפוס נקרא היום קמפוס איי-אל. קמפוס איי-אל היא למעשה פלטפורמה לאומית דיגיטלית שהקימה המדינה כשהרעיון היה בעצם לחזק את הלמידה, את החינוך, את ההשכלה בקרב לומדים. הם מציעים המון קורסים שבטח שמעתם על חלק מהם, יש את הפסיכומטרי של המדינה שמאפשר ללמוד קורס פסיכומטרי בחינם, קורסי העשרה מרמת ה... איך ללמוד וורד או אקסל או פאורפוינט, דרך קורסים אקדמיים של אוניברסיטאות מכובדות כמו האוניברסיטה הפתוחה ועוד כמה ככה זניחות כמו תל אביב והטכניון ובר אילן וכדומה, בעצם מאפשרת לאנשים ללמוד מה שהם רוצים, איפה שהם רוצים, מתי שהם רוצים באמצעות הפלטפורמה שנקראת מוקים. מה זה מוקים? מי ששמע אותי אי פעם מדבר בשלוש, ארבע, חמש שנים האחרונות שמע בטח מושג מוק, כי אני משתמש בו הרבה, אבל הרעיון של מוק למעשה זה תיבות של massive open online courses, קורסים גדולים. כמה גדולים? עשרות אלפים, מאות אלפים, פתוחים, במובן של גם חינם וגם פתוחים מבחינת הרשמה, כמו אצלנו באוניברסיטה הפתוחה, מי שרוצה לבוא, יכול לבוא בלי תנאי אה, קדם. והקורסים האלה הם קורסים uh, מקוונים. Uh, אתם רואים פה איזשהו גרף שתמיד אני אוהב להציג אותו וכל שנה אני גם מעדכן אותו כי הוא כל שנה מתעדכן מחדש, שבעצם uh, מראה את העלייה של כמות המוקים בעולם. ההייפ של מוקים התחיל איפשהו בסביבות 2012, כבר היה קצת לפני כן, אבל ההייפ ככה מתחיל לרוץ והוא רץ ומתגבר. אנחנו מדברים היום ברחבי העולם, כן? על 180 מיליון סטודנטים, אנשים שנכנסו לקורס חוו לפחות איזושהי למידה מקוונת בקורסים ברמה עולמית של 950 אוניברסיטאות שמספקות את הקורסים מהרווארד, DL, MIT עד אה, אה, כל האוניברסיטאות הישראליות מספקות היום אה, וכמעט כל אוניברסיטה בעולם וההייפ הזה הוא הייפ אדיר, כן? אמנם ההאקתון שהשתתפנו עליו לפני שנתיים אבל אני יכול להגיד לכם שהקורונה עשתה רק טוב מהבחינה הזאת לקורסים המקוונים כמו שאצלנו, כמו שהסטודנטים שלנו כבר ידעו מה זה ללמוד מקוון כבר לפני כן, ובשאר האוניברסיטאות למדו מה זה ללמוד מקוון וללמוד דרך הזום, אז ככה גם ברמה העולמית, עלייה מאוד מאוד גדולה במספר הנרשמים והמשתתפים, אבל במוקים יש הרבה מאוד אתגרים. וזו בעצם הנקודה שאנחנו באנו והתחברנו. אנחנו יודעים שבמוקים יש הרבה מאוד בעיות. חלק מהבעיות, נניח הבעיה העיקרית שתמיד מדברים על מוק, היא שסטודנטים לא מסיימים מוקים. בסדר? יש מין טענה, uh, common knowledge כזה בציבור, שרק שבעה אחוז מהאנשים שמתחילים את הקורסים, מסיימים אותם. כן? תחשבו על מודל של אוניברסיטה קלאסית, אם רק שבעה אחוז מהסטודנטים היו מסיימים, האוניברסיטה לא הייתה מצליחה להחזיק מעמד. נכון? כי אחד הדברים זה העניין של uh, כמה מסיימים וכמה מצליחים להתמודד. אז אחד האתגרים שבעצם קמפוס AL העמידו להקתון הזה היא בעצם איך אנחנו מעלים את רמת המעורבות של הלומדים ואיך אנחנו למעשה מונעים נשירה, מה שקוראים בתחום אינגייג'מנט או מחויבות, איפה הסטודנטים מתקשים, איפה הם משתעממים, איפה מתעוררות השאלות. ופה באמת הבעיה או המרכבות במוקים שבעצם למעשה הם קורסים אסינכרונים. זאת אומרת, אני כמרצה, נניח אם פיתחתי איזשהו מוק, אני לא רואה את הלומדים שלי, כי הם לומדים אחרי שכבר גם סיימתי להקליט את כל ההרצאות. ויש מורכבות, כן? כי כשאני עכשיו מרצה, נניח פה יש לי את הקהל כאן הפרונטלי, אם הוא יתחיל להשתעמם, או משהו לא יהיה ברור, או באיזושהי נקודה ככה, אני אראה שמשהו לא זה, אני רואה את זה בפנים, אני רואה את זה בשנייה. נגיד עכשיו הם מתעניינים, כן? אני אומר זה לקהל בזום, כי אני רואה את הפנים. אבל אם הם היו מתחילים להשתעמם, הייתי רואה את ההוא דוחף, ההוא זז, ההוא מתננה, נורא קל לראות את זה למרצה בכיתה, אבל כמפתח קורס אסנכרוני, אני לא רואה את זה. וכאן בעצם נכנסים לנו הנושא של Learning Analytics, ניתוח למידה, נניח בתרגום בעברית או אנליטיקות למידה, כמו שהרבה פעמים מתרגמים, שבעצם באים ואומרים, כיוון שכל מה שאנשים עושים, הם עושים בפלטפורמה הדיגיטלית, אז כל פעולה שהוא עושה, כל קליק, כל סרטון שהוא רואה, כל בוחן שהוא עונה, כל הפסקה שהוא עושה, חוזר על קטע, כל דבר כזה אנחנו יכולים לראות ולעקוב. הבעיה שנורא נורא קשה לראות את זה, בסופו של דבר המערכות שומרות המון המון מידע, אבל הוא לא מונגש לא ללומדים ולא למפתחי הקורס, ויש פה שאלה איך אנחנו בעצם מנגישים את המידע הזה כדי לסייע ללומדים ולמעצבי קורס. בזמנו האנליטיקות היו מאוד מאוד חלשות בקמפוס, אני חושב שבעקבות ההאקתון ותהליכים עולמיים בכלל שנעשו בקמפוס, הם השתפרו. אבל בזמנו היה באמת אנליטיקות מאוד מאוד נמוכות מבחינת היכולת וזה מאוד הקשה בעצם לאפשר תובנות גם ללומדים וגם לחוקרי הלמידה. אז באמת האתגר שאנחנו בעצם לקחנו על עצמנו איך אנחנו מסייעים בעצם לקמפוס וכתוצר מזה איך אנחנו מסיימים, מסייעים גם למפתחי הלמידה וגם לסטודנטים למעשה גם להתמיד יותר, גם להיות יותר מעורבים, גם ללמוד עוד וגם באמת להצליח יותר ולהתקדם קדימה. רמי יספר עכשיו איך הקמנו את הצוות ואז נדבר על הפתרון שנתנו. טוב, אז היינו צריכים להקים צוות לתחרות, ראינו שזה מתאים, הגענו לכנס ההכנה, הבנו מה קורה והחלטתי לגבש צוות. לקחתי את הצוות בי.איי שלי, צוות קטן ואיכותי, שעושים, חוץ מזה שהם עושים בי.איי, הם עושים עוד המון המון דברים. יורם לוין, שבטח רובכם מכירים, ארכיטקט המערכת, והאיש שלימד אותי בי.איי, מירב שמחה, היא עוזרת ראש מחלקת מערכות מידע, והאישה, לפי דעתי, הכי עסוקה באוניברסיטה היום. שגיב ברום, איש רב פעלים, שאחראי על תשתיות מערכת מעיין וכותב את ה-ATL. ורונית שגיא, שותפתי ליד ימיני. שהיא מדענית נתונים ומתכנתת על. מה שמחבר את כולם זה ידע ארגוני, מקצועיות, מחויבות, וזהו חברים על רגל אחת המתכון להצלחה. וחוץ מאנשי ה-BI לקחתי שלושה שחקני חיזוק. אנחנו לא הכרנו את הלוגים של אדקס, לא הכרנו בכלל מה זה אדקס, שבועיים לפני התחרות. והם צריכים לתכנת שמבין את הלוגים של המערכת שמוחצנים ב-JSON. ולכן לקחתי את רועי, שנמצא פה, רועי גומפריך, שהוא חל ג'ייסון לארוחת בוקר במקום קורנפלקס והוא מומחה בתכנון תהליכים מקצה לקצה. אייל רבין, מהמחלקה לחינוך ופסיכולוגיה והמעבדה למדיה ומידע, שאיתו כבר סגרתי דיל בכנס הכנה. והוא גם כותב דוקטורט בתחום חקרי התנהגות המו"כים באוניברסיטה הפתוחה ההולנדית וכאן אצלנו. ואורלי וייסר, לשעבר די של מחלקת מערכות מידע וחוקרת במעבדה למדיה ומידע. שילוב הכוחות הזה היה מאוד מאוד חזק, ועוד מעט נדבר כמה חשוב להיות צוות מולטי-דיסציפלינרי. אז הנה אנחנו, שלושה מתכנתים, מדענית נתונים אחת, ECTL, DBA, שני דוקטורנטים מהמעבדה, מהמעבדה, ו, מהמעבדה הפתוחה למדיה ומידע. עכשיו תסתכלו על התמונה הזאת, שימו לב לדגל, זה הדגל שאני תמיד לוקח ממלי, וזה עושה לי מזל טוב בתחרויות, הדגל הזה. שימו לב לרולאפ, שימו לב לחולצות האחידות, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, נדבר על זה עוד מעט. אז יאללה, צריך להתחיל להתכונן לדאטה טון. נפגשנו שבועיים לפני כדי ללמוד מה זה אדקס, את מבנה הנתונים, והכי חשוב, תכננו אסטרטגיית עבודה. ידענו שיש לנו עשר שעות, והיה חשוב שכל אחד ידע מה בדיוק הוא עושה. אפילו הכנו רשימה, של ציוד שאנחנו צריכים להביא לתחרות, כבל מעריך, מפצל לחשמל, מטענים לניידים, עטים, עפרונות, מחדדים, רכשנו חולצות דרייפית שראיתם אותם עוד מעט, הצבנו רולאפ ואפילו הבאנו את הדגל של מעלי. ואז הגענו ליום התחרות, הגענו לבניין IBM בגבעתיים, כמו שאתם רואים, בניין הייטקי, חיברנו את הכבל מעריך למפצל, הוצאנו את העטים, הרמנו את הרולאפ, סידרנו את הדגל, ואז קרה משהו שלא ציפינו שיקרה ב-IBM. לא היה אינטרנט. אז היו לנו עשר שעות, ובגלל בעיית האינטרנט נותרו לנו תשע שעות. אבל אחרי תשע שעות, בתום הזמן הזה, היה לנו ETL, דאטה-בייס פעיל, מערכת עובדת, והכי חשוב, ג'נרית לכל קורס קמפוס שמבוסס אדקס. אז מה היה הפתרון שלנו? אז מה בעצם, הפת... מה בעצם הייתה הבעיה ומה היה הפתרון? קיבלנו המון מידע. בסדר? יש לנו, בקמפוס מדברים על מאה אלף סטודנטים ש... או מאה אלף משתתפים שמשתתפים. יש לנו לגבי כל פעולה שהם עושים, יש לנו מידע. נכנס לקורס, יצא מקורס, נכנס לסרטון, יצא מסרטון, חזר פעם נוספת על סרטון, כל דבר כזה נאסף בעצם במאגרי מידע. אני לא אלאה אתכם בפרטים הטכניים, כי גם אני לא יודע אותם, אבל הצוות פה יודע לארגן ולסדר את כל המידע הזה בתוך איזשהו מאגר, בתוך מה שהם קוראים ETL, במאגר כזה שיבוא ויאפשר בעצם למערכת לבוא ולשלוף את המידע ולעשות בה היגיון, בעצם להפוך את המידע לידע, כן? שזו הסיסמה של החבר'ה ב-BI. ומתוך הארגון הזה התחלנו לבוא ולשאול כל מיני שאלות פדגוגיות. כלומר התחלנו לשאול נניח איך הלומדים לומדים, מה אנחנו יכולים ללמוד על האסטרטגיות שהם עושים כדי לבוא וללמוד, האם הם חוזרים אחורה כשהם רואים את הסרטונים, האם יש נקודות כשל במקומות מסוימים, האם יש מסלולים שונים שלומדים שונים הולכים בהם, קבוצות שלומדים שונים הולכות, האם עושים הפסקות, האם הם לומדים ברצף כל מיני שאלות שפדגוגית מאוד מעניינות אותנו. והבנו בעצם, כשבאנו למתח את זה, שיש לנו כאן שלושה קהלים, או שלושה אה, אה, רמות של פתרון, שאנחנו צריכים לתת להם מענה. מצד אחד יש לנו את הלומד, כן, שהוא אחד מבעלי העניין, הוא רוצה לדעת איך הוא עשה את הפעולות שלו, איך הוא מתקדם, איך הוא מתקדם יחסית לשאר המשתתפים בקורס, האם אנחנו יכולים לתת כל מיני התערבויות אוטומטיות, זו כבר איזו מחשבה לעתיד, אבל אם אנחנו נתת כל מיני התערבויות אוטומטיות שיעזרו לו בתהליך הלמידה. רמה נוספת שיש לנו זה צוות הקורס. אותו צוות שפיתח את הקורס, ועכשיו נורא רוצה לדעת האם יש איזשהו נושא שהוא לא ברור, והוא צריך לתת איזשהו סרטון נוסף, או אולי לתקן איזשהו סרטון, לתת איזשהו קטע קריאה, כן, איזה שהן פעולות, אז יש לנו את צוות הקורס, ובסופו של דבר יש לנו גם את החוקר או את המוסד שפיתח את הקורס, שמעניין אותו השאלות היותר ארגוניות. ופדגוגיות. אחד הדברים שפיתחנו וניסינו לזהות בתוך התהליך הזה, אחרי שככה הנתונים, המידע בעצם הפך להיות ידע, רצינו לזהות איך נראה המסלול של מי שלומד ומצליח בעצם בקורס, מי שמצליח להתמיד בקורס ובאמת לסיים אותו. בשביל זה השתמשנו באיזושהי מתודולוגיה שעשיתי שימוש בדוקטורט, שנקראת Process Mining, ניתוח תהליכים, שבעצם בא ומנתח את התהליכים שאנשים הולכים ומטיילים. אם אתם רואים עכשיו בשקף את המפה הזאת, בעצם כל קובייה כזאת, אני יודע שזה קטן וקשה מאוד לקרוא, אבל כל קובייה כזאת היא למעשה איזשהו רכיב בתוך הקורס. זה יכול להיות סרטון, זה יכול להיות קוויז, בוחן, זה יכול להיות איזשהו טקסט שקוראים, וכל נקודה כזאת, כל קוראים לזה בטוקן או אסימון, הוא בעצם איזשהו לומד שמטייל בין, ה, בין המטלות האלה. כי למעשה אנשים חופשים כמו ברחוב, הם חופשים ללכת וללקט דברים מכאן ומשם, הם לא חייבים ללכת באיזשהו מסלול, הם לא חייבים ללכת באיזשהו מסלול, שהוא מסלול אחד ויחיד. ומתוך הדבר הזה שנראה א, א, מאוד עמוס ומבלבל, אפשר לבוא ולראות לדוגמה את ההבדל במסלולים בין כאלה שסיימו את הקורס, שאפשר לקרוא להם מצליחים, לבין כאלה ש... לא עשו בכלל את מבחן הסיום של הקורס, ואפשר בעצם לקרוא להם לא מצליחים, ואולי אנחנו רוצים לבוא ולזהות. אז מה שאנחנו יכולים לראות, לדוגמה, שאלה שמת... שהצליחו, תרגלו הרבה יותר דרך במהלך הקורס. בסדר? וזה כ... כמפתח קורס או כפדגוג, יכול לבוא ולהעלות לי כל מיני רעיונות, כמו לדוגמה, לעודד אנשים לבוא ולתרגל. לבוא לאנשים ולהגיד להם, תשמעו, אם היית עושה גם את התרגיל הזה, הסיכוי שלך לסיים היה עולה ב-20 אחוזים. כן, אפשר לבוא ולשלוף כל מיני תובנות שהן תובנות שהן רלוונטיות לקורס הספציפי הזה. אגב, המערכת שפיתחנו, היופי בה, היא שבעצם יכולה לקחת כל אחד מהקורסים שקמפוס מציעה, לעשות איזשהו תהליך עיבוד שהוא יחסית פשוט מבחינה טכנולוגית, ולהציב אותה לתוך ה... ולקבל את התובנות האלה. כלומר, אנחנו הסתכלנו, עשינו case study, חקר מקרה, על קורס מסוים אחד, אבל המערכת היא מערכת כללית כך שהיא יכולה בעצם לבוא ולהתאים לכל אחד ואחד מהקורסים שמתקיים בקמפוס ולמעשה גם המערכת היותר עולמית של קמפוס שנקראת אדקס, שהיא נמצאת אפילו ברמה עולמית. כאן רמי יראה את מערכת ה-BI שהם פיתחו שהייתה פשוט אני יכול להגיד מדהימה, אין מילה אחרת לדבר הזה, אתם תראו את ההדגמה הזו בלייב, אני אמשוך זמן עד שרמי יעלה את זה, אבל היא פשוט מרשימה. כן? אם יש לי את המידע, כן. אם אני יודע שהסטודנט הוא גבר או אישה, אני יכול לפלח את זה ולהשוות. פה פילחנו לצורך העניין, נגיד בתהליך, שומעים אותי? בזה, סליחה. כן? נניח פה בתהליך פילחנו לפי מצליחים ולא מצליחים. אז אני יכול לפתח... <מח> אם, אם, אם המידע קיים אצלנו בדאטאבייס, אין, אין שום בעיה להפשוט. טוב, אז האמת שהשאלה של רינאל היא שאלה מאוד מוזמנת, כי בדיוק על זה אנחנו נדבר עכשיו. Uh, בעצם אנחנו uh, הכנו סוויטה של פתרונות, הפתרון ה-BI שלנו הוא קמפוס uh, 360. אני חייב להגיד שזה פתרון שישראל דיגיטלית נדלקו עליו. הם ביקשו שנפתח אותו. אפילו הציעו תקציב, והקרדיט לדשבורד הזה הוא של רונית שגיא, אני אציג אותו כעת, אני אתחבר לשרתים חיצוניים, ויכול להיות איטיות מסוימת, אבל חשוב שתראו את הפתרון ממש כפי שהצגנו אותו בתחרות, כמו שאומרים, לא נגענו. שנייה, אני אפתח את הדף. איך עושים שכפול? מישהו זוכר? דגל ו-p. דופליקייט. הנה עושים בשבילי, על הכיפאק. אז כמו שאתם רואים פה, רונית בנתה דשבורד שנותן תמונה מקיפה על כל הלומדים בקורסים של קמפוס. Uh, אפשר לראות קורס מסוים, שאנחנו הסתרנו את הקורס הזה, לבקשת uh, ישראל דיגיטלית. אפשר לראות את כמות הסטודנטים בקורס הזה, uh, 2,600 סטודנטים לערך, את המגדר שלהם, את הגיל, את הגיל החציוני, 34, השכלה, אפשר לראות ש-15% הם בעלי uh, תואר uh, שני, uh, ואפשר לראות uh, כמה... הצליחו, מה שנקרא, מסלול המצליחים, כמה ניגשו לגמר, 13%. אחוז. אפשר, כמו שרינת אמרה, לבחור אוכלוסייה מסוימת ולראות את הנתונים שלה. זאת אומרת, אם אנחנו ניקח את הנשים בלבד, אנחנו נראה שהן יותר מבוגרות, 38. הן יותר, יותר חכמות, יש להן 25% אחוז מהן הן בעלות תואר שני, וגם הן מצליחות יותר, 15% אחוז, ניגשו בסוף לבחינת הגמר ושרדו את הקורס. לעומת הגברים, שהם יותר צעירים, הם פחות, פחות משכילים וגם פחות הצליחו. בנוסף, אנחנו יכולים לראות את הנתונים הלימודיים של כל הסטודנטים בקורס. כן? אפשר לראות בכל אחד מהשבועות. כמה סטודנטים הצטרפו ולכמה זמן הם נשארו. אם אני אסתכל על השבוע הראשון של הקורס, יש לנו 275 סטודנטים. אם תשימו לב, בשבוע 12 יש 233 סטודנטים. מה פתאום 233 סטודנטים הצטרפו ממש בסוף הקורס? אמרנו, נבדוק. אם נעמוד על הטולטיפ הזה, אנחנו נראה ש-233 הצטרפו בשבוע 12, וכמעט כולם... עזבו מיד בהתחלה. זאת אומרת, יש משהו מיוחד בשבוע הזה, בשבוע ה-12. שאלה מהו, ואולי זה משהו שיעזור לנו קצת ללמוד על העדפות הסטודנטים שלנו, אולי יעזור לנו בניהול הקורס. אפשר לראות פה גם את החלוקה של אלה שניגשו למבחן, מה שאנחנו קוראים להם המצליחים, לעומת אלה שלא ניגשו למבחן, ולראות את הפעילות הלימודית שלהם. זאת אומרת, אם אני אקח רק את אלה שהצליחו, אפשר לראות שהם מגישים יותר פחנים, הם משתתפים ביותר פרקים, אנחנו מדברים על... פרק, אצלהם זה פרקים, אצלנו זה, אצלנו זה פרקי למידה, אצלנו זה רצפי למידה, הם משתתפים ביותר פרקי למידה, הם צופים בהקלטות, הם עושים את התרגילים הרבה יותר, מזכיר לכם משהו? ולעומת כאלה שלא ניגשו למבחן, אפשר לראות שהם... לא מגישים מטלות, לא עושים רצפי למידה, לא צופים בסרטונים, לא עושים פעילויות. מאוד מאוד אה, מזכיר אותנו. אפשר לראות תרגיל הפוך ולראות שרובם גם יעזבו אחרי השבוע הראשון. ושאלו אותנו גם, מה הסטודנטים עושים? מוס... אוקיי, נכנסו לאתר, אבל מה הם עושים בתוך האתר? אז פה באמת אפשר לראות את הפעילות של, ה... של כל מה שקורה בתוך האתר הספציפי הזה. כמה סטודנטים, כמה פעילויות הם עשו, אפשר לראות בשבוע 12 לדוגמה, שראינו קודם שיש בו משהו מיוחד, שיש שם כמעט 8,300 פעילויות עם 331 סטודנטים Uh, ואפשר לראות גם את סוג הפעילויות שהוא עשו. אם אני אסתכל על 331 סודיות של שבוע 12, אני יכול לראות שרובם התעסקו בבעיה שנקראת problem, כן? יש עוד כל מיני סוגי בעיות, כמו סריקוונסל, ווידאו, ודרג אנד דרופ וכולי, ואנחנו יכולים אפילו להדגיש את כל הפעולות האלה ולראות בדיוק מה הייתה הפעילות המיוחדת של אותה שבוע. ובנוסף, אנחנו, אפשרנו להם לחקור מה מבדיל את אלה שניגשו לגמר לאלה שלא ניגשו לגמר. אלה שהצליחו, אלה שלא הצליחו מבחינת המשימות והפעילויות שהם עשו עד רמת השאלה. ולא רק זה, גם נתנו להם אפשרות לבדוק אותם מבחינת זמן ההצטרפות. אז לקחתי פה את, את שבוע 12 ושבוע הראשון שהיה מאוד מעניין ופיזרתי אותם סביב הדשבורד, בחרתי איזו שאלה אני רוצה זה ברמת המטלה, זה כמו מטלה אצלנו, ומתוך ומ המטלה אני יכול להגיע ממש לרמת, ממש לרמת השאלה, שאלה ספציפית שיש באותו, באותה מטלה. זאת אומרת, הנה, זאת מטלה 0-0 עם 23 שאלות, ומה אפשר לראות ברמת השאלה, מה עשו אלה שהצטרפו בשבוע 12 לעומת מה עשו אלה שהצטרפו בהתחלה. בקיצור, נתנו פה סוויטה מלאה. שהיא באמת נתנה פתרון מדהים. עכשיו אני אחזור חזרה למצגת, אמרנו קונטרול P? B, נכון? דגל B. אני מקווה שאתם תראו את זה. כן. אז היינו פה. רגע, אתם עושים או אני עושה? אני עושה, תנו לי רגע לעשות. אוקיי, היינו פה. יופי, מעולה. אז צרח בהצלחה, אני הכנתי שקפים כאלה שבמידה ואנחנו לא נצליח לענות את המערכת, אז זה עבד טוב. אז מה... זה אתה עכשיו מדבר, לא? אה, אמרת את הכל. סבבה, אחלה, מעולה. סבבה. אז למה זכינו? בקיצור, למה זכינו? אנשים, אנשים, אנשים. כל אחד נכנס לפוזיציה שלו. אנחנו בצוות רגילים לעבוד כאנשי צוות בסינרגיה, למרות שלא הכרנו את אדקס, לא הכרנו את מודל בכלל לפני, והקמנו מערכת בשבועיים יש מאין. שילבנו איש אקדמיה, שיישם את המחקר שלו, שעבד עליו שלוש שנים. הצגנו מערכת עובדת, בזמן שהמתחרים שלנו אה, הציגו שקפים. יש לנו ניסיון עסקי רב, ובאנו בול בזמן אחרי שצברנו ניסיון ממש ממש חד בעולם הוראה ולמידה, שבדיוק עבדנו עליו באותו זמן. נתנו פתרון ג'נרי לכל קורס באדקס. תן לי קורס, אני נותן לך סוויטה של פתרונות. והשתמשנו בכלים הכי מתקדמים שיש היום בשוק, באנו עם כל הכוחות הטכנולוגיים שיש לנו באופ, שרתים, אפליקציות, אנשי דאטאבייס, ושוב, את האנשים הכי טובים. התבלין הסודי. זה אנשים, נכון. נכון. כן, אורי אומר שזה התשוקה, נכון. אז הגענו לאיילייט של המצגת היום. איך מנצחים בהאקאטון? אז קודם כל, הפתרון הכי, העצה שאני מביא אותה, שהיא הכי הכי חשובה, תגבשו צוות מראש. לא לחכות לדקה ה-90, תזהו את נקודת החוזקה של כל חבר צוות. תבחרו צוות הטרוגני, אבל לא הטרוגני מדי. תטעמו ציפיות עם הצוות, אנחנו באים לנצח, באים ליהנות מהחוויה, לשפר משהו שקרוב אליכם. אז עולם הוראה ולמידה היה מאוד מאוד קרוב אליי, היום הוא קרוב אליי עוד יותר. אנחנו הכנו בעצם למעשה כמה רשימה של טיפים, כן? זה בעצם הרעיון של השקף הזה, ועיתון גם נסיים בעצם מה אנחנו חושבים שכשאתם עכשיו באים לדאטה האקטון, איך אתם צריכים לגשת ואיך אתם צריכים לפתור, אז באמת הצוות, אין ספק שזו הנקודה הראשונה וזה הדבר העיקרי שצריך, אני חושב שרמי ככה הדגיש את זה בצורה באמת חשובה. הנקודה השנייה שחשבנו עליה זה שהפתרון שאתם רוצים לפתור צריך להיות פתרון מאוד ממוקד. בסדר, <מת> צריך לבוא עם שאלת מחקר, כן? כמו קצת שאני מלמד את הסטודנ צריך לבוא עם שאלת מחקר לבעיה מאוד ספציפית. אל תנסו לפתור את כל, את כל בעיות האוניברסיטה, יש מלא, וככל שתתחפרו יותר, תמצאו עוד יותר בעיות, כן? כי זה טבע האדם. לחשוב על שאלה מאוד נקודתית, מאוד ספציפית, שנורא מטרידה אתכם, ולהסכים עליה בצוות. כלומר, האקאטום בסופו של דבר, הוא כאילו נראה מאוד ארוך, יש פה יום שלם של עבודה, או לנו היו עשר שעות, עשר שעות. זה לא זמן להתחיל לשאול מה הבעיה. בסדר, צריך לבוא כבר. אנחנו ידענו, כשהגענו, ידענו מה הבעיה, מה קהל היעד שאנחנו רוצים לסייע לו, כבר מפינו את הפרסונות שמעניינות אותנו מבחינת העניין, ואני חושב, ואנחנו חושבים, כי עשינו את זה ביחד, כמובן, שכל השאלות האלה כבר צריכות להיות שאלות שהן כבר נפתרו לפני כן. בסדר? כבר אנחנו יודעים מה השאלה, אנחנו יודעים מי קהל היעד, מי בעלי העניין, ומה הפרסונות שאנחנו צריכים לשרת אותן, כי אחרת, לא, אחרת תגיעו לסוף היום עדיין עם ההתלבטות מה השאלה שאנחנו רוצים לפתור ומה הבעיה, ולא תפתרו באמת את הבעיה עצמה. אז עוד לפני יום האירוע, אנחנו צריכים לתכנן מה נרצה להשיג בסוף. תבואו מוכנים ככל האפשר. מוכנים. תבדקו את ההתנחלות הטכנולוגית, את המימושים האפשריים, את נקודות הכאב שיש במצב הקיים. ואת הפתרונות לנקודות הקאבה האלה, מראש כבר. צריך להבין כבר היום מה דרישות הסיום של ההאקתון הזה, ולהכין את כל מה שניתן מראש כבר מראש. אפילו פורמט של מצגת, אפילו תקבעו חבר צוות שיהיה אחראי על להציג את המצגת, או לעבוד על המצגת. אני יודע מה עובר לכם בראש עכשיו. אם צריך לבוא כל כך מוכנים מראש, אז מה הקטע בהאקתון של עשר שעות, נכון? אז על זה יש לי שתי תשובות בשבילכם. היום הזה הוא מאוד קצר. יש בו אחוז גדול מאוד של קשיי קליטה והתמקמויות עד שמתחילים לעבוד ופתאום מגלים שמשהו לא עובד לצורך זמן. זוכרים את האינטרנט ב-IBM? היום הזה טס. ולכן, בייחוד בהאקתון שלנו, באוניברסיטה הפתוחה, יש כבר הצגה על הדמוים בצורה של קליפים שהצטלמו בסביבות שלוש וחצי-ארבע אחר הצהריים. אז אם אתם באים להתחרות בהאקתון, הפתרון שלכם, לפי דעתי, הטיפ שלי, צריך להיות מוכן ב-60 אחוז. עוד לפני האירוע. אוקיי. Okay. עוד נקודה שרצינו לדבר עליה היא נושא של מנטורים. במהלך היום יהיו מנטורים, מדריכים, כל מיני אנשי תוכן, שיש להם איזשהו ידע ייחודי, שהזינו אותם בעצם מראש, והמטרה שלהם הם לא משתתפים בתחרות, הם לא משתתפים בהקתון, אלא המטרה שלהם היא לסייע לכם. וצריך להיזהר עם המנטורים. כי מנטורים הם אנשים עם הרבה מאוד רצון, הם אנשים טובים בדרך כלל, הם באים מתוך איזושהי מוטיבציה ככה לבוא ולסייע, אבל צריך לבוא ולזהות ולהיות עדינים, כן? כי לפעמים יש את המנטורים שיבואו ויבזבזו לכם זמן, לזהות אותם ולחפף אותם הלאה. יש מנטורים שבאמת ככה ידעו לבוא ולתת לכם איזושהי תשובה מאוד נקודתית, אבל תזכרו שבסופו של דבר המנטור לא יודע לתת פתרון לכלל הבעיה. כי אם הוא יודע לתת פתרון לכל הבעיה, אז כל הרעיון של האקאטון לא... לא שווה, הוא היה יכול לפתור את זה מלכתחילה. ולכן באמת לבוא ולזהות, מגיע מנטור, נכנס אליכם לכיתה של הצוות, מה אתה יודע לעשות? הנה, זה הפתרון שלנו. אגב, זה אנשים שהם מאוד נוחים לבוא ולהתנסות עליהם, קצת לתרגל עליהם, נניח את הפיץ' שאחר כך שצריך לתת, או את המצגת שאחר כך צריך להציג, אז הם כן אנשים שיבואו ויקשיבו, אבל אחרי שמקשיבים את השתיים-שלוש דקות מה אתם מתכננים, לזהות מאוד מהר, האם אני רוצה להיעזר בו ל... איזשהו ניסיון מאוד ספציפי, או שהוא הולך כאן עכשיו לבזבז לי זמן, ואני רוצה לבוא ולשחרר אותם. אז זה מבחינת המנטורים. קצת מילים על לוגיסטיקה. הכי חשוב היום בעידן שלנו זה חשמל. באינטרנט, אינטרנט באוניברסיטה הפתוחה, לשמחתנו, עובד בצורה טובה בדרך כלל, אנחנו צופים שזה יעבוד. בסך הכול יש לנו Wi-Fi טוב. הלפטופים נגמר להם, הבטריה נורא מהר, הטלפון תמיד נגמרת לו, הסוללה, אז חשמל מאוד מאוד טוב. דיסק און קי. זה כאילו דברים טריוויאליים, אבל כשעכשיו אני רוצה להעביר מצגת ממחשב אחד למחשב השני, והמצגת הזאת כבדה וזה כבד מדי לאימייל, דיסק אונקים מאוד יעיל, כלי כתיבה, מרקרים, אה, אוכל שתייה יהיה להם? פינוקים. יהיו פינוקים, אז לא צריך להביא, אבל אני תמיד מביא בקבוק מים, אני לא יודע אתכם. אה, אז אה, זה הדברים שכדאי לבוא, להיערך בדבר הזה, לבוא מאוד מוכנים מראש. זאת אומרת, גם אפילו מצגת, כי בסופו של דבר תציגו מצגת, אני הייתי כבר חושב מה הפורמט של המצגת שצריכה להיות, איך הוא צריך לראות, מה הפונטים, מה העיצוב רקע שאני הולך לעשות, כי זה המון זמן וזה חבל על, על היום. מעבר לזה זה כיף, זה הנאה, זה מקפיץ מאוד גב קדימה, אני חושב שגם, אני יכול להגיד ככה באופן אישי, גם אני מקצועית התקדמתי מאוד בעניין, אני חושב שגם רמי והצוות שלו, אני מקווה, יתקדמו מאוד מהאקאטון הזה, אז סך הכול זה כיף וזה דבר מאוד מקצועי, ובאמת אם יהיה פתרון... בסוף שהאוניברסיטה תשתמש בה, זה נראה לי דבר אדיר כאילו לעובד, לא עובד מבחינה הזאת של הנה, המצאתי משהו ובאמת השתמשו בו ובאמת זה רץ ועכשיו יש מערכת מגניבה שעובדת, אז מבחינה הזאת זה נראה לי המון כיף ויש כל מיני פינוקים קטנים שזה רמי אחראי, אז הוא יספר. בעצם אנחנו בכוונה את הקטע של הכיף שמנו בסוף כי, כי זה בעצם המטרה הלא רשמית של האירוע הזה. המטרה הלא רשמית זה לעשות כיף ואם יהיה לכם כיף, אנשים ישימו לב לזה. אנשים אוהבים להיות אנשים, ש... ליד אנשים שכיף להם, כן? ואנחנו באנו עם חולצה מיוחדת שעשינו לקבוצה, תלינו שלטים, הכנו רולאפ, תלינו בלונים, עבדנו כל הזמן בלצחוק וליהנות, ועשינו ממש ממש כיף. אני חייב להגיד שההייפ לא נמצא על דפי הניקוד של השופטים, אני יודע כי אני כתבתי דפי הניקוד. אבל אם תעשו את השלבים המוקדמים בצורה מצוינת, הייפ, זה מה שייתן לכם את האקסטרה מייל, את האקסטרה לניצחון. נ"ב, בהקתון הזה, החולצות עלינו, אנחנו נחלק לכם חולצות מגניבות ביום התחרות, ונחלק עוד המון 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 פרסים. אתם, אין לכם מושג כמה הפתעות מחכות למיזמים שיעלו לגמר. אז זהו, נגמר. מחר זה היום האחרון להרשמה, אז כדאי שתירשמו, ואולי, אולי, נתראה בעשירי לשישי. אפשר שאלה נזום? אפשר שאלה נזום? בטח, כן. מישהי שאלה, אפשר בבקשה להסביר מה הטעם בעבודה אינטנסיבית של עשר שעות במקום לבנות תחרות בין צוותים שמסתיימת אחרי עשר שבועות או אף חודשים מול ועדת לקטורים כוחנטים? אתה רוצה, נתוני? אני אתחיל. זה, זה, מדובר בשני... שני נושאים אחרים ושני תחרויות שונות, ואנחנו בחרנו להביא את הכיף לפה, להביא יום אינטנסיבי. זה שיש תחרויות שנערכות מספר ימים, אנחנו חשבנו בהתחלה לתת את האקתון, זה לעשות אותו בין שלושה ימים או בין יומיים, אנחנו החלטנו לתת אקתון ביום אחד. זה מדגיש מאוד את, ה... את, ה... את, ה... את הלחץ החיובי, כן? זה מייצר וייב. ממש כיף שאנחנו רצינו שהוא יהיה. היום הזה הוא הולך להיות יום שאף פעם לא היה פה באוניברסיטה הפתוחה, ואני מדבר לכם פה בחור זקן שיש לו פזם של כמעט 25 שנה פה. יהיה פה משהו מדהים, ואני אשמח אם מי ששאל את השאלה יבוא אליי יום אחרי הקטון, ואז אני אסביר לו בדיוק למה, למה, למה התכוונו, הוא, הוא יבין את זה מראש. את רוצה להוסיף את זה? אני אגיד רק מחשבה אחת שלי, אה, שאנחנו אנשים נורא עסוקים. ואז מה שקורה שכשדברים נמשכים לאורך שש שבועות, זה לא משנה, אז אנחנו אנשים נורא עסוקים. ואז שמשהו נמשך הרבה מאוד שבועות, בדרך כלל נמשך על בוא נתאם פגישה. כן? יש זה, ואז זה נדחה ונדחה ונדחה. יש איזשהו איגום משאבים שהוא מאוד מאוד חזק ומשמעותי שקורה בעשר שעות האלה. אני מקווה שהדגשנו את הנקודה, כי זו באמת הייתה נקודה ככה חשובה מבחינתנו, שבעצם האקאטון כבר התחיל, מבחינתי הוא כבר התחיל לפני איזה חודש. זאת אומרת, מהבחינה הזאת שאנחנו כבר מתקדמים, נגיד בצוות שלי, אנחנו כבר איזה חודש עובדים על הסיפור הזה, ויש עדיין עוד נניח שבועיים, משהו כזה, של עבודה שהיא כבר מתקיימת. אז מהבחינה. רגע, אתה מתמודד בהקאטה? <אז> אני מתמודד ומנצח. <אז> על זה, שאלה מאוד מעניינת, יש צוות מאוד מעניין, ואנחנו עובדים, אני יכול להגיד שאצלנו שותפתי עובדת, כן, בעיקר, אני חייב להחמיא. אבל המחשבה וההתארגנות, ועל להביא את העטים, ולעשות את המצגת, וכל הדברים, כל הטיפים האלה, אנחנו נעשה. וחשוב, <חשוב> רק רגע, אני גם חשוב להגיד בהמשך למה שאמר אייל, שביום הזה כולם משרתים את האקאטום. כל האדמיניסטרציה... כל ההנהלה, אין להם פגישות, הם רק מסתובבים פה סביבנו ומחפשים לראות איך אפשר ומה צריך לעזור ואם צריך... האוניברסיטה כולה מגויסת לדבר הזה. איפה השאלה? תודה רבה, כן. בעצם אנחנו לא מצפים שהפתרון יהיה... טכנולוגי. אני לא מצפה שתבואו ותבנו פה עכשיו מודל של Machine Learning שיודע לחזות, ממש לא, אבל אני לא מצפה שתתכננו ותתכנתו כמו שאנחנו הצגנו באקתון של ישראל דיגיטלית, ממש ממש לא. הפתרון שצריך לבוא זה ברמה של מצגת עם POC, שבעצם מראה שה... את ה... סוג של הוכחת יכולות, כן? שמראות ROI. סליחה. החזר השקעה. החזר השקעה, חזרה, על ה... זאת אומרת, לעשות סוג של מצגת שבעצם מראה שהפתרון שלכם הוא פתרון שהוא כדאי לאוניברסיטה ליישם אותו באמצעותו, האוניברסיטה יכולה לחסוך זמן, משאבים, כסף, you name it. אוקיי. ממש לא טכנולוגי, אין שום כוונה, צריך לעשות מצגת, וכמו שאמר מושיק בסרטון שלו, את העבודה של התכנות תשאירו לנו. עוד שאלות? כן, פה אמרו לי להזכיר שוב פעם את הנושא. סיום הרשמה, מחר, יום חמישי, בשעה 12. אני אומר לכם, חברים, מי שלא נרשם, הוא בעשירי לשישי ביוני ממש יצטער על זה. וואו, אומר לכם מראש. עוד שאלות? תודה okay. רבה. תודה רבה. <קל>